בשיעור הקודם הקדמנו על ברכות השחר, והסברנו את ברכת הנותן לשכבי. כעת נתקדם להמשך ברכות השחר. בין הנוסחים השונים יש הבדלים בסדר הברכות. אנחנו נמשיך להסביר את הברכות לפי הסדר שמופיע בגמרא, לפי שלבי ההתעוררות. כאשר אדם פוקח את עיניו, הוא מברך ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, פוקח עיוורים. במשמעות הפשוטה ביותר, העיניים היו סגורות עד עכשיו, ועכשיו בחסדי השם אנחנו פוקחים אותם. ההודיה היא על כל מה שאיננו רואות, צבעים, חפצים, אנשים אהובים. במובן עמוק יותר של פוקח עיוורים, ניתן גם לומר שאנחנו מברכים את השם על התפקחות, על היכולת לראות דברים בצורה נכונה. לפעמים הראייה שלנו היא 6-6, אבל אנחנו מפספסים את היכולת לראות נכון, לקרוא נכון את המציאות שאנחנו רואים. השם יכול לפקוח את עינינו על מקרים שנראה במשך היום, כך שנבין אותם בצורה הנכונה. הברכה הבאה, כאשר אדם מתיישב על מיטתו, אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מתיר אסורים. האיברים היו כלואים בלילה, ובבוקר כשמתחילה תנועה של איברים, הם יוצאים לחופשי. ובמובן העמוק יותר, אנחנו יצורים ששואפים לתנועה בגוף וגם ברוח. הגוף והנפש כעת חופשיים ליצור ולהתעלות. לפעמים צריך להיות במצב סטטי וקלו כדי להעריך את היציאה לחופשי. הברכה הבאה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מלביש ערומים. מברכים על כך שיש לנו מה ללבוש. כאשר אנחנו מזדקפים, מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוקף כפופים. אנחנו מברכים על היכולת ללכת בקומה זקופה, גם פיזית, וגם מי שהרגיש כפוף נפשית במצב ירוד, נחות, השם זוקף אותו ועוזר לו. שימו לב שכל הברכות האלה מדגישות את המצב שלנו לפני שהשם עזר לנו ואחריו. ללא עזרתו של השם היינו עיוורים, ערומים, כפופים וכו'. עכשיו אנחנו זקופים, לבושים ופיקחים, אבל לא בזכות עצמנו, אלא השם עשה את הפעולה הזאת בשבילנו. כל הפעולות שנעשה במשך היום, עם הכוחות שקיבלנו, הן על בסיס היכולת שהשם נתן לנו כל בוקר. זה נגד מידת הגאווה. הוא הנותן לך כוח לעשות חיל היום. כשעומדים על הארץ אומרים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, רוקה הארץ על המים. השם הקבע את המים למקום אחד כדי שיהיו אזורים של יבשה. זה מחסדיו של השם איתנו בני האדם, שהעולם לא יהיה מכוסה כולו מים ונוכל לחיות בו. בספר תהילים יש פסוק לרוקה הארץ על המים כי לעולם חסדו. החסד שהשם עושה איתנו הוא שיש לנו קרקע יציבה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המכין מצעדי גבר. כאן מודים על ההליכה. כשפעוט לומד ללכת, אנחנו תמיד מתפעלים מהמורכבות. ההליכה היא פעולה שבה משתתפים המוח, העיניים, הרגליים, היציבה. צריך איזון כדי ללכת. ובמובן העמוק יותר מודים על היכולת להלך, להתקדם. האדם קרוי מהלך, בניגוד למלאכים שתמיד נשארים באותו מקום. היתרון שלנו על המלאכים הוא ביכולת לגדול וללכת מחיל לחיל. כשנועל נעליו אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי. כי כאשר נועל את נעליו, יכול לעשות כל צרכיו. הנעליים הם הבסיס. כאשר חוגר את החגורה, אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עוזר ישראל בגבורה. ולאחר מכן, כששם כיסוי ראש, אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עוטר ישראל בתפארה. לשתי הברכות האלו יש משהו משותף שאין ביתר הברכות. הברכה היא ספציפית לישראל. מה מיוחד בשתי הפעולות האלו שהן פעולות מיוחדות לישראל? הרי כל אדם שם על עצמו חגורה שיכולה לשמש גם כמחזיק לנשק וכיסוי ראש שמגן מקור או מחום. התשובה היא שהחגורה וכיסוי הראש כאן הם עניינים מיוחדים של עם ישראל. התפקיד של חגורה בעם ישראל הוא להפריד בין החלק העליון של האדם לחלק התחתון. העניין של צניעות וכן מראה את שלטון הרוח, החלק העליון של האדם, על החומר, החלק התחתון. הגיבור האמיתי הוא זה שמצליח להשליט את הרוח על החומר. הפעולה בנפש זו גבורה. ועניין עוטר ישראל בתפארה. כיסוי הראש אצל ישראל הוא לא מפני החום או הקור, אלא להראות שיש מעליי את שלטון השם. בשיעור הבא נסביר את החלק האחרון של ברכות השחר. להתראות.